בסרטון הבא נדגים כיצד להשתמש בכיסא גלגלים עם גב הטיה ורגל מתרוממת בצורה הטובה והבטוחה ביותר. בואו נתחיל. ברוכים הבאים לסרטוני ההדרכה של יד שרה. במהלך הסרטון נעביר לכם בשפה פשוטה ובצורה ברורה את כל מה שאתם צריכים לדעת על המכשיר שברשותכם. לפני שנתחיל, אני מזמין אתכם להירשם לערוץ היוטיוב של יד שרה, שם תוכלו להתעדכן ולראות את כל השירותים והמוצרים שלנו, ולקבל הדרכה על כל מוצר שתצטרכו. בואו נתחיל. כיסא גלגלים עם גב הטיה ורגל מתרוממת מיועד לאנשים המתקשים בניידות והישיבה בכיסא רגיל קשה להם. לכן קיימת אופציה בכיסא זה להטות את הגב ולהרים את הרגל. שימו לב, הכיסא מגיע במספר מידות 36, 40, 45 ו-48. והנה הוראות השימוש בכיסא. בכדי לפתוח את הכיסא, אנו מניחים שני אגרופים על ריקוד הישיבה משני צידי המושב ודוחפים כלפי מטה עד הסוף. לאחר פתיחת הכיסא יש לקבע את משענת הגב באמצעות מוט המתיחה של הגב הנמצא מאחורי הכיסא. בכדי שנוכל לשבת על הכיסא בבטחה, יש לנעול את הכיסא באמצעות הרמת הידית משני צידי הגלגלים. בכדי להטות את הגב של הכיסא, יש ללחוץ על שתי הידיות מתחת לידית ההובלה ולהוריד לשיפוע הרצוי. ניתן להרים את הרגליות לגובה הרצוי בצורה פשוטה. ובשעת ההורדה של הרגלית, יש לאחוז ברגלית ביד אחת וללחוץ על הידית ביד השנייה. בכדי לקפל את הכיסא, יש לנתק את מוט המתיחה ולקפל את הכיסא על ידי הרמת המושב כלפי מעלה. ניתן להוסיף תוספת ראש המתחברת לשני החורים העליונים הנמצאים בגב הכיסא. יש לוודא שברשותכם מונע התהפכות תקין לכיסא. בברכת החלמה מהירה. עד כאן סרטון ההדרכה. תודה רבה שצפיתם. ושוב, אני מזמין אתכם להיכנס לערוץ היוטיוב של יד שרה, לחפש את המוצר עליו תרצו לקבל הדרכה ולהשתמש בו בצורה המיטבית.